אל עולמו של מזל שור. מזל שור, המזל השני בגלגל המזלות, הוא סמל לאדמה ולכוחות הטבע. אלו שנולדו בין ה-20 באפריל ל-10 במאי משתייכים למזל שור וידועים ביציבותם ובאופן שבו הם נהנים מהדברים הטובים בחיים. נוגה, כוכב הלכת השליט של מזל שור, מסמל אהבה ויופי. לכן בני מזל שור מחפשים יופי והנאה בכל תחומי חייהם. אנשים שנולדו תחת מזל זה מוצאים שלווה, סדר ושקט ביופיו של הטבע. נאמנותם הופכת אותם לחברים אמיתיים ולבני זוג אמינים שתמיד יהיו שם בשבילכם ויעניקו אהבה ללא תנאי. בני מזל שור נמשכים לעתים קרובות לאמנות ומוצאים ביטוי עצמי דרך ציור, מוזיקה או בישול. סבלנותם וירידה לפרטים מאפשרים להם להצליח בכל משימה הדורשת ריכוז ודיוק. עם ביטחון עצמי חזק, בני מזל שור מעריכים את זמנם ואת האנרגיה שלהם ומשקיעים רק במערכות יחסים ובעבודה שגורמים להם אושר וסיפוק. בין אם מדובר בארוחה טובה או בסביבה מעוצבת, בני מזל שור יודעים איך להעריך את הדברים הקטנים שעושים את החיים יפים. כוחם נחשף, חושפים את תכונותיו של מזל שור. בני מזל שור ידועים בנחישותם הבלתי מתפשרת ונאמנותם האיתנה. בדומה לפר, סמל המזל שלהם, הם ניחנים בחוזק פנימי שעוזר להם להתגבר על אתגרים בסבלנות ובעקשנות. נוכחותם היציבה מקנה תחושת ביטחון ושלווה לסובבים אותם, והופכת אותם לחברים ובני זוג נאמנים. בני מזל שור מחוברים עמוקות לעולם החומר, נהנים מיופייו של הטבע ומוצאים שלווה בהנאות החיים. עקשנותם, אשר מהווה מקור כוח עבורם, עלולה להתפרש לעתים כעקשנות יתר. הם אינם אוהבים לשנות את דעתם או את רגליהם, ומעדיפים את המוכר על פני הלא נודע. קושי זה בשינוי עלול להוביל לחיכוכים במערכות יחסים, ודורש סבלנות והבנה מצד בני זוגם. יחד עם זאת, נאמנותם ומסירותם הופכים אותם לבני זוג אוהבים, אשר יעשו הכל למען יקיריהם. אהבתם עמוקה כשורשיו של עץ אלון, ומספקת בסיס איתם לקשר יציב ובר קיימא. אהבה פורחת, מערכות יחסים רומנטיות של מזל שור. באהבה, בני מזל שור כמהים לקשר עמוק ואמיתי, המבוסס על אמון, מחויבות ושיתוף ערכים. הם אוהבים חושים ונהנים ממגע פיזי, מחוות רומנטיות ומהיופי שבקרבה. בני מזל שור מרבים להביע את אהבתם באמצעות מתנות קטנות ומחוות אכפתיות. הם מראים את אהבתם בעדינות ובאישור מחויבותם. בני מזל שור משגשגים במערכות יחסים בהן הם חשים בטוחים ומעריכים בני זוג שנאמנים, יציבים וחולקים את אהבתם לדברים הטובים בחיים. כאשר בן מזל שור נותן את ליבו, הוא הופך לבן זוג מסור ואוהב במיוחד. הם ניגשים לאהבה בגישה מציאותית ומחפשים יציבות והמשקיות במערכות היחסים שלהם. הם אנשים של מילה ונוטים לחלום על חיים מלאים באהבה. הרמוניה ויעדים משותפים. נוחותם היציבה מקנה שלווה וביטחון בתוך הקשר, ויוצרת מרחב בטוח בו שני בני הזוג יכולים לפרוח. הם בני זוג סבלניים אשר מוכנים להתמודד עם אתגרים ולצאת מהם מחוזקים, תוך חיזוק הקשר ביניהם.